הרבה הקלטות שאורצ'יק עשה קודם, הוא עכשיו מאלתר. וואו. משהו. זה מורה לימד אותו שהוא לבד? לא, זה לבד. אמרו וואו. זה האילתור, זה כזה מדי. זה ניגע, אבל לא, את האילתור הוא לבד כאילו. בוא נשמע, אתה את השיר החדש שלנו, איך הוא הולך? אתה זוכר את המנגינה? אוקיי, זה, כן. בוא נראה, תן לי לספר. 4 ידיים? אתם מנגנים ב4 ידיים? לא, אני עושה לו את האקורדים והוא אוקיי, מנגן. נפלא, יאללה. הוא יודע רק יד ימין עכשיו. בבקשה. חכה, אני נמצא את האקורדים. טוב, שנייה. איתן, תוריד את הקפושון. שירות אותך. עכשיו תאלתר, יאללה. רגע. אתם יודעים שכשהוא מאלתר, זאת אומרת מאלתר הוא סוגר את העיניים? הוא לא רוצה להסתכל והוא רק עושה לפי שמיעה? פנטסטי. כן מתוקה שלי, כן. מה? למה לא? בשמחה. כן, כן.